ערב טוב לכולם, אנחנו שמחים להיות פה בעוד אירוע של פאנל מסר מדע ותודעה, וכרגיל יש לנו פה אורחים מעניינים עם הרצאות מרתקות. הערב יש לנו את דוקטור אלנה רגוזין, שתדבר על הקו שמחבר ציור בטכניקת הנוירוגרפיקה, טכניקה מדהימה שהתנסיתי בה לפני כמה שבועות, וחשבתי שכדאי שגם הקהל ישמע עליה. יש לנו את מור ליברמן, שתדבר על לרפא בצלילים, מדע התדר והגוף, אחד התחומים החמים היום, אני חושב של מדע ותודעה זה ריפוי בתדרים. ויש לנו את יוסי מורגנשטיין, שאני מכיר אותו הרבה זמן ורציתי מזמן להביא אותו לכל מיני אירועים, וסוף סוף זה יסתדר. הוא ידבר על תרגילי ראייה לחשיפת טבע התודעה האמיתי, אני חושב שזה נושא מרתק, ונשמח לשמוע גם אותו. אז הפורמט הוא, כרגיל, יש לנו את שלושת המרצים בכל אחד, ב5 דקות 55 שניות של הרצאה רציפה, ואחרי שלושת ההרצאות האלה, יהיה לנו את קטע של שאלות, 10 דקות לכל אחד. אנחנו גם נפתח במדיטציה קצרה, ונסיים באיזשהו מדיטציה או תרגול. אז אנחנו שמחים להיות פה איתכם, ואני אעביר את הבמה ליוסי מורגנשטיין למדיטציה קצרה, 2-3 דקות, הבמה שלך. שלום לכולם, אני מאוד שמח להיות כאן. בואו קודם תשבו בנינוחות. נינוחות זה מצב שבו אתם מחפשים את המקום של מינימום מאמץ, קצת לזוז את הגוף ימינה-שמאלה, להרגיש אחד נקודת הניוטרל, אחד אתם לא צריכים מאמץ, לשמור על גב זקוף בין שמיים וארץ, אנחנו בני אדם, זה התפקיד שלנו, זה הייעוד שלנו, ולאט לאט אפשר לעצום את העיניים ולהקשיב לנשימה. צורה הכי פשוטה, אוויר נכנס, יוצא, נכנס, יוצא, אוויר נכנס, ממלא את כל הגוף, מגיע עד לעומק, עד לכל מיטוכונדריה ומיטוכונדריה, מותמר, יוצא החוצה, מותמר בתוך העצים וחוזר. כך לאט לאט מצד אחד אנחנו נכנסים למצב של שקט, של רגיעה ושל קשר מתמיד עם הטבע. תשימו לב שברגע שהאוויר נכנס למקום מסוים, מיד האנרגיה מגיעה לשם וגורמת לרגיעה, להרגעה, להרפיה, לרפואה. ובזמן הוצאת אוויר הפסולת יוצאת החוצה, כך שאנחנו בתהליך של ריפוי עצמי, מתוך אותה אינטליגנציה אנרגטית שהיא יודעת מה לעשות. אתם לא צריכים לחשוב, אתם רק צריכים לאפשר. להכניס אוויר ולהוציא. ותוך כדי תהליך הרבה פעמים יש רגשות, תחושות, כאבים שעולים, לזרום איתם, לתת להם לצאת. לעתים תמונות מהעבר, תמונות מהעתיד. פשוט אתם מתחברים לעצמכם יותר ויותר, יותר ויותר לעומק, יותר ויותר שקט, יותר ויותר אפלה, שקט, כמו בתחתית האוקיינוס. דבר לא קורה. ואתם מתחברים יותר ויותר לאני העצמי האותנטי שלכם, ולנשום לתוכו, ולהקשיב אותו, ולאהוב אותו, ולאפשר לעצמכם להיות אתם. ומתוך הקשר עם המקום הזה, אני חושב שזה מקום נהדר להתחיל את הפאנל. תודה רבה יוסי על מדיטציה נפלאה. זה תמיד כיף לראות כל אחד איך שהוא מעביר את המדיטציה ולקבל את כל הגוונים וכל הצבעים. באמת תודה רבה. אז אנחנו מתחילים את הסשן הראשון של ההרצאות עם דוקטור אלנה רגוזין, שתדבר על הקו שמחבר את ציור בטכניקת הנוירוגרפיקה. בבקשה. שלום לכולם, תודה לאלון על ההזמנה ועל הפידבק החיובי שנתת לי. הקו שמחבר זה בעצם סדנה שאני פיתחתי, היא מתבססת על טכניקת הנוירוגרפיקה. טכניקת נוירוגרפיקה זאת שיטה שפותחה על ידי פסיכולוג בשם פאבל פיסקרוב. הפסיכולוג הזה הוא גר 8 שנים פה בישראל, ואחרי זה עבר להתגורר ברוסיה.
הוא בעצם פיתח את השיטה על בסיס עקרונות של העבודה של הנוירונים, והביטוי שלהם בצורה גרפית על הנייר. מה זה אומר? זאת אומרת, אנחנו מדמים את הציור של הקווים כקווים נוירונליים שקיימים אצלנו במוח בקשרים נוירונליים. זאת אומרת, דרך העבודה עם הטוש או עם העט או עם העיפרון ויצירת הקווים על הנייר, אנחנו בעצם מעבירים את המחשבה שלנו טרנספורמציה או של ריפוי או של התפתחות. אז אני לראשונה בעצם נחשפתי לטכניקה הזאת כשהייתי במצב קצת מאוד רגיש בחיים שלי. נולד לי בן והייתי די מוצפת בכל מיני רגשות מכל מיני רבדים, וחיפשתי איזשהו סדנה התפתחותית או איזשהו מקום שבו אני אצליח ליצור סדר בתוך כל המחשבות שלי, בתוך מנעד הרגשות שהציפו אותי אחרי תהליך הלידה, שהוא היה לי מאוד עוצמתי. זה הילד הראשון שלי, והוא גם הציף אצלי הרבה מקומות שלא ידעתי איך להתמודד איתם. אז ברגע שנחשפתי לשיטה הזאת, הבנתי שאני יכולה לקחת ולחבר את כל הרגשות שלי לאיזשהו צורה אינטגרלית, להכיל אותם, ואז בתוך כל הציור הזה שאני מייצרת עם הקו הנוירוגרפי, אני יכולה לאבד את הרגשות האלה, את החיובי להגדיל, ואת הרגשות הפחות נעימים אני יכולה להכיל. ובגלל זה גם לסדנה שלי קראתי הקו המחבר, כי בעצם שיטת הנוירוגרפיקה היא עוזרת לעשות אינטגרציה לכל רמות התודעה, גם ללא מודע וגם למודע וגם למודע הקולקטיבי. ואז גם הבנתי שבעצם מה שהיה חסר לי זה התמיכה של הקהילה. מאוד נזקקתי לתמיכה של קהילה שתבין אותי ותכיל אותי, ושגם יהיה לנו שיתוף אנרגטי של חוויות ורגשות. וגם פה הנוירוגרפיקה מאוד עזרה לי, כי בעצם אחד מהשלבים של הנוירוגרפיקה מנחה את מי שמצייר בשיטה לבקש עזרה מהבורא, עזרה מאנרגיית הדרייב, עזרה מתפילה. אפשר לקרוא לזה בכל מיני מילים, ובגלל זה זה עובד גם על רמת התודעה הגבוהה יותר. ובגלל שהיה לי את החשיפה לשיטה, שישר אחרי הציור הראשון הצלחתי ממש לסדר אצלי בראש אני קוראת לזה הבלגן שהיה לי, החאוס הזה בראש, הצלחתי לסדר אותו ולראות ממש תוצאה אחרי הציור הראשון. אני הלכתי ללמוד את השיטה, והיום אני משתמשת בשיטה הזאת על בסיס יומי. היא עוזרת לי גם להתפתח אישית, רוחנית, תודעתית, אני מצליחה ממש להרחיב את התודעה שלי, וגם בפן הפרקטי יותר, אם יש לי איזושהי חרדה מהסביבה, מסיטואציה לא נעימה, איזושהי מחלוקת שאני רוצה ליישר ביחסים שלי עם אנשים, כי בעצם ביום יום יש לנו אתגרים, אז השיטה הזאת היא ממש עוזרת לי לפתור את האתגרים שלי, כי דרך השיטה אני מעבירה את עצמי טרנספורמציה, וממש אני עושה את זה בציור, והציור הזה מלבד לזה שהוא ממחיש שיש לי תהליך מסוים, הוא גם אחרי זה מראה לי את ההוכחה לטרנספורמציה שעברתי בתהליך, וגם בסוף התהליך אני יוצאת עם תובנות שמחלחלות אליי תוך כדי התהליך, כי התהליך הוא מאוד מדיטטיבי, ואפילו תוך כדי התהליך אני מקבלת איזושהי רגיעה.
אז זה בגדול מה שרציתי להגיד היום. תודה רבה לאלנה, דוקטור אלנה רגוזין. אני חייב להגיד שאני התנסיתי בשיטה, והרעיון עצמו מבריק. כמובן שקשה במילים לתאר מה שעושים בציור, אבל אנחנו ננסה בכל זאת גם להרחיב בקטע של השאלות. אז שוב, תודה רבה לאלנה. אנחנו עוברים למור ליברמן, שתלמד אותנו על ריפוי בצלילים, מדע התדר והגוף. בבקשה. אז תודה רבה וכיף על הפורום הזה, ואני כן רוצה לדבר באמת על הריפוי בצלילים, על המדע, התדר והגוף, ואיך בריאות מתקיימת רק בתדר גבוה. אז קודם כל חוקי היקום הם תדר משיכה ותהודה, את זה אנחנו יודעים, ובאמת טסלה דיבר על זה שאם אנחנו רוצים להבין את העולם, אנחנו צריכים להבין ולהתחיל לדבר במונחים של אנרגיה, תדר והדהוד. אני מור ליברמן, אני נטורופטית, אני מתמחה בתדרים ותודעה ומלמדת את כל מי שרוצה לבוא וללמוד את הדברים האלה, כי זה ידע מאוד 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 גדול. קודם כל צריך להבין מה זה תדר. תדר בעצם הוא סליל שאנחנו לא רואים, הוא מלא מלא במידע, אור מבחינת הקבלה, והוא בעצם חלק מהתדרים מסוגלים להתפרש אצלי בגוף על ידי מערכת העצבים המרכזית, המוח, אבל הם מגיעים אליו דרך 5 החושים, חוש המישוש, השמיעה, הראייה וכן הלאה. ואם אנחנו מדברים על התדרים של הצלילים, אני אישית יותר אוהבת את התדרים של הצלילים, כי קודם כל, גם הראייה וגם השמיעה הם התדרים הגבוהים יותר מבחינת הרצים, הם משפיעים יותר, אבל עיוור לצערנו לא יכול ליהנות מצבעים, וחירש כן, ההדהוד, התהודה של הצלילים היא מורגשת בחומר, ולכן גם חרשים רוקדים לצלילי הבאסים על הרצפה, וזה מדהים לראות את זה. וגם בתוך הדבר, המכלול הזה שנקרא תדרי הצליל, אנחנו מחלקים את זה ל4 קטגוריות. לטבע, ששם אנחנו מקבלים הרמוניה והרקה וצבעים ורוח והמון המון תדרים מהטבע, גם את התדרים הבינאריים, שבעצם זה שינוי ישיר של גלי המוח, כי אוזן מקבלת צליל אחד, אוזן שנייה מקבלת צליל שני, והמוח מפרש ביניהם ומייצר פעולות. ויש לנו את הסולפז'יו, שזה תדרים של איזון אנרגטי מדהימים מדהימים, שאני ממליצה לכל אחד להתחיל להשתמש בהם. הם נמצאים דרך אגב ביוטיוב, לא מומלץ אבל אפשרי מהיוטיוב, ומי שרוצה לדעת איך מוצאים אותם, אז יש אצלי מדי פעם בקבוצה הכללית שלי, יש הרצאות 1 לחודש, חודשיים, הרצאות ללא עלות על הדבר הזה לגמרי. והביו-רזוננס, שזה תדרי הגוף שלנו, כן, גם הם שייכים, ואנחנו מכירים את המכונות שהם מסנטזים ומראים לנו כל כך הרבה דברים על הגוף שלנו, על הגיל הביולוגי שלנו, על סרטן, על כבד שומני, על כל כך ויטמינים שנספגים, על מיקרוביום מאוזן כזה או אחר, וכל זה אנחנו רואים דרך המכשירים, גם הם שייכים לתדרי הקול. ומהביו-רזוננס אנחנו גם מבינים שאם אנחנו מסנטזים כל דבר שהוא חי בתוך הגוף שלי, אז גם רגשות, תחושות, אמונות, גם הם תדרים. ובואו נדבר רגע על איך מטפלים. אני שואלת אתכם, לשנייה ככה, איך אנחנו מטפלים באבנים, בגושים שפיריים, בגושים שומניים, ברפואת המערב. אז קודם כל באבנים, גם פה רפואת המערב לקחה את הידע מרפואת התדרים, שהיא רפואה ישנה מאוד, אני לא מחדשת לאף אחד שום דבר, אני רק מביאה את מה שישן ואת מה שחדש, ומגבשת עולם שכולנו אמורים להכיר, אבל לא מכירים אותו מספיק. ועם אבנים באמת יושבים בבית חולים, ומרסקים את האבנים האלה עם אולטרה סאונד. אולטרה סאונד גם מאבחן וגם פורק אבנים. אולטרה סאונד, צלילים עילאיים. ורפואת הצלילים באמת נותנת קרקע רבה לרפואת התדרים, גם רנטגן וכולי. אולטרה סאונד כמו שאמרת, ואת אותו דבר אנחנו יכולים לעשות גם בלי הרפואה הכללית, ולעשות את זה דרך הרפואה המונעת, עם טופים, עם
כלי נגינה כאלה ואחרים, ועל כל זה אני בהחלט מעבירה חומר, וההדהוד של והשפעת התדרים השונים על הגוף, בעצם יוצרת גם ריפוי על ידי הרפיית מתח והנזקים שלו, ופריקת אנרגיה דחוסה, והפגת כאב, ויצירת חיוניות ואיזון לחולים עם אנרגיה ירודה, וכמובן עד כדי כך שאנחנו, כמו בתדרים הבינאריים, ממש רואים פיתוח של מצוינות ושיפור זיכרון, חיוניות וריכוז עד כדי טלקינזיס. עכשיו, איך אנחנו יכולים לרפא בצלילים? קודם כל, אמרנו, יש את המכונות של הביורזוננס שעושות אבחון מדהים, הן מאבחנות סרטן בשלב 0, מינרלים וויטמינים חסרים, מצב המיקרוביום, מערכות בגוף, חומצה בסיס, גיל ביולוגי, רמות וסוגי רעלנים בגוף, רגישויות ועוד ועוד ועוד, ותוצאות האבחון נותנות לי אישית בקליניקה מענה ישיר לאיך ומה עליי לטפל כדי להגיע לאיזון וריפוי מלא. כנ"ל גם, אני אוהבת להגיד את הנמסטה, שזה מין קיצור דרך כזה לנשימה, מדיטציה, ספורט, טבע והעלאת התדר. והפוטנציאל העתידי הוא שמתוך הדברים האלה אנחנו ממש רואים בזמן האחרון, את המדבדים וקפסולות ריפוי תדרים ומדבקות תדרים וכל מיני דברים שמתעסקים עם תדרים, כי העולם הזה הוא עולם ומלואו, וכן אפשר לרפא בכל תדר ובטח בצלילים, כי מדע התדר והגוף זה בריאות שמתקיימת אך ורק עם תדר גבוה. תודה מור על איזושהי הצצה לנושא המעניין הזה. ואנחנו עוברים עכשיו להרצאה השלישית והאחרונה, לפני קטע של השאלות, ליוסי מורגנשטיין, שיספר לנו על תרגילי ראייה לחשיפת טבע התודעה האמיתי. בבקשה. שלום לכולם, תודה לך אלון, תודה למכון הבינתחומי למדע ותודעה, ולכל המשתתפים, בלעדיכם אני לא הייתי כאן. אני מאוד מתרגש לחלוק איתכם מתנה גדולה שקיבלתי בחיי. כלי פשוט ומעשי, כיצד לחשוף את עצמי בעזרת התודעה כפי שאני חווה את עצמי באמת. הדגש זה על באמת, ובכך להכיר ולראות את המציאות כפי שהיא באמת. בדרך כלל אני משתף את זה במפגשים די ארוכים, הפעם נעניתי לאתגר שהצבתי לעצמי לעשות את זה בזום פחות מ5 דקות. זה ידרוש מכם ריכוז גבוה, אני אישית כתבתי לי את הכל כדי שאני אהיה מאוד יעיל ב5 דקות שלי. היעילות הזאת היא באה מתוך מקצוע ראשון שלי, פעם הייתי אדריכל, ולפני 30 שנה עזבתי את זה, עברתי לתדרים, לאנרגיות, אני מומחה ברפואה סינית, בצ'יקונג, ועושה הרבה סדנאות לשינוי תפיסה. בשבועות האחרונים טבלנו בימי הזיכרון העבר של העם היהודי ושל האומה הישראלית, אבל לא שאלנו את עצמנו איזה רמת הזיכרון אנחנו שואפים להנציח. הזיכרון יש הרבה דברים, לא אדבר על זה, אבל אני אזכיר 3. יש הזיכרון האישי, שזה ברור, מה שקרה לי, נפצעתי, אמא, אבא וכו'. יש הזיכרון הקבוצתי, נניח פסח, יציאת מצרים, אני אישית לא הייתי שם, אבל בכל אופן זה משהו שחקוק עמוק. ויש את הזיכרון הכי חשוב, הכי מהותי, שנשכח מאיתנו, וזה הזיכרון של הנוכחות המתמדת של המקור, של ההתחלה, של הבראשית, שיש כאלה שקוראים לזה אלוהים, יהובה או הוויה. כל אחד לפי אמונתו, זה בתוכנו עמוק, בגוף ובנפש. מהות המפגש של היום זה לנסות להתקרב להתנסויות, כדי להיזכר בטבע של המקור ולהתבונן בו. אני מבקש מכם לא לחפש את מה שאתם מכירים, לא את מה שהיגיון, לא מה שידוע, לא את הדרך הישנה, אלא להתבונן בעיניים רעננות של ילד שמגלה את העולם וחושף את העולם, בעיני סקרן ללא שיפוט, כמו מדען, כמו צייר שמנסה לראות את החפץ שאותו הוא רוצה לצייר. בכלי שלנו יש לנו אמצעי ניסוי שקוראים לזה הפנס של המודעות, שאנחנו יכולים לכוון אותו כמו פנס, אפשר להפנות אותו למקור האמיתי שלנו, המשותף לכולנו.
המסורות אומרות שהטבע האמיתי שלנו הינו מעבר לזמן ומרחב. אצלנו בתורה זה נקרא צלם אלוהים, בחסידות האור שבלב. הסופיזם מתאר את זה כדבר הכי קרוב לאדם, יותר קרוב מהווריד של הצוואר של עצמו. המקור הינו אחד, נסתר, לא ניתן לכימות. נקודות המבט הן שונות. אנחנו נעשה שני תרגילים פשוטים שיעזרו לנו בניסוי. שם הניסוי הראשון, הנעת הידיים אחורה וקדימה מול הפנים. אני אראה ואני אנחה אתכם. לוקחים את הידיים, מניחים אותם מול הראש, קודם תסתכלו עליי לפני שאתם חווים, ולהעביר אותם לצדדים ולאחור. בחזרה מאחור לצדדים וקדימה. זה מה שאתם ראיתם. אבל עכשיו בואו תעשו את זה איתי, ותראו מה אתם חווים שאתם עושים את זה. ואני אתאר את זה. אנחנו מקרבים את הידיים, הידיים נהיות יותר ויותר גדולות, תופסות את רוב המסך של הראייה, ושאנחנו מעבירים את זה לאחור, פתאום הן נעלמות. ובתנועה ההפוכה, מתוך המקום שהוא נעלמו, פתאום הן פורצות למציאות, ואז אנחנו רואים שהן מתקדרות קדימה ומתרחקות ונהיות יותר קטנות. מה אנחנו למדים? שהחוויה שאתם חווים ושאני חוויתי על אותה תנועה היא שונה לגמרי. אתם ראיתם אותי מניע את הידיים, ואתם שחוויתם את עצמכם ראיתם איך הידיים משתנות ונעלמות. תרגיל שני, משקפי האמת. ברור שיש לנו שני משקפיים, משקפיים זה שני חורים בגולגולת שמאפשרים קשר בין החוץ ובין הפנים. והעיניים מרוחקות כמרחק הגשר של האף ביניהם. אז בואו נדמה את זה, תעשו כאין משקפיים, ועם הגשר שלהם, ותיישרו את הידיים. ותשימו לב מה אתם רואים בכל אחת מהחורים של המשקפיים. אני רואה חלק מהציץ וקצה של כיסא, ואני רואה את הגשר שמחבר בין הידיים. לאט לאט תקרבו את זה עד למחצית הדרך, רואים עדיין את הגשר, רואים יותר בכל אחת מהחורים שבידיים, ולאט לאט לקרב את זה לעבר, להרכיב את המשקפיים. שהרכבנו את המשקפיים, אין גשר, ונותר חלל אחד בלבד. תורידו את המשקפיים, ותראו איך אתם מסתכלים על העולם. דרך חלל אחד גדול, עגול, עם כל הצבעים, אין סופי. סיפרו לכם שיש לכם שתי עיניים, אבל בחוויה יש לכם עין אחת בלבד. וזה דבר שאתם חוויתם ככה מתחילת העולם, מתחילת החיים שלכם, עדיין אתם ככה, וככה זה יהיה תמיד. האחרים שקרנים, מספרים לכם את הדברים כדי לחנך אתכם, אבל זה לא החוויה שלכם. ואני אסכם במשפט של משורר בריטי שאומר, כולנו נולדנו נסיכים ונסיכות, ובגלל החינוך הפכנו לקרפדות. אז על הקרפדה יש שתי עיניים, לנו יש עין אחת, וזה שינוי מהותי, אין לי זמן פה להרחיב את המשמעות העמוקה של העניין, גם על מערכת העצבים, גם על היחסים שלנו עם האחרים וכו'. אז אני מאוד מודה לכם, לחלקכם זה נראה מוזר, שטותי, טיפשי, דבילי, כל הדתות הולכות לשם, זה המקור של הבודהיזם, של היהדות, של המדע. תנו לעצמכם את הזמן, להקל את הדבר הפשוט הזה שחוויתם כעת, זה משנה תפיסה. ורק במילה אחת, אני משתמש בתרגיל הזה, רוב המטופלים שלי זה אנשים שחוצים את המסע מול סרטן, זה התרגיל הראשון שאני עושה איתם. כי אם הם לא ישנו את התפיסה, סביר להניח שהם ילכו לפי הסטטיסטיקה של הרפואה. ואם הם רוצים ללכת וזה אפשר, סטטיסטיקה בהגדרה זה לא 100%, זה סטטיסטיקה, חייבים לשנות את התפיסה, ובתרגיל הזה אנשים משנים את התפיסה מהר מאוד, זה דבר שנצרב היטב בתוך התודעה שלכם. תודה לכולכם, אני מאוד אוהב אתכם מבלי להכיר אתכם. להתראות.
תודה רבה ליוסי מורגנשטרן. אני ממש מתנצל, אני פשוט שכחתי להציג את המרצים, אז בואו נעשה את זה ממש בקצרה. אלנה רגוזין היא דוקטור למדעי הכימיה, אומנית ומלווה נשים בתהליכי התפתחות והיזכרות דרך יצירה. מור ליברמן היא מומחית לשילוב תדרים ותודעה, נטורופטית, כ-18 שנה, המשלבת ידע ומדע מתקדם בריפוי. והאחרון שהיה לנו, יוסי מורגנשטיין, הוא מומחה לרפואה סינית, מסורתית ומורה לצ'יקונג, מנחה סדנאות לשינוי תפיסה ואדריכל לשעבר, כמו שהוא אמר. אז שמענו את ההרצאות של כל אחד ואחד מכם, היה מרתק, שונה, מעניין. ועכשיו אנחנו עוברים לקטע של השאלות, 10 דקות לכל אחד לשאלות, אנחנו לפי הסדר, נתחיל בדוקטור אלנה רגוזין. אלנה, מן הסתם את מדברת פה על טכניקת ציור, וזה קצת קשה לבטא במילים את כל הטכניקה והכל. יש לך אולי ציור שיש לך לפנייך, שאת יכולה אולי להראות לנו, או להציג לנו, בטח. וגם להסביר באמת על מה את מדברת? כן. אז קודם כל אני אשמח להראות כמה ציורים שנמצאים במקום העבודה שלי. אני עדיין עובדת ככימאית, אבל זה נניח ציור שדיברתי בו על התפתחות שלי בתוך העבודה. זה ציור שהוא בעצם עשיתי לי לוח חזון, והציור הזה נקרא גשם שמאני, ניורו גשם. זה בעצם אני שותלת זרעים של כל מיני משאלות שלי, שתוך כדי הציור אני בעצם עוברת איזשהו תהליך שהוא מתיר ממני את המגבלות בלהיות מחשבתית, לעבור תהליך של להיות ראויה לקבל את המשאלות האלה, ולהצמיח מהם בעצם צמחים שהגשם השמאני הוא הזנה לצמחים שלי. אז זה פחות או יותר אפשר לראות כאיזשהו תהליך ממשי למשהו תודעתי שהעברתי את עצמי כדי שמשהו ישתנה ויתרחב בחיים שלי הפיזיים. יפה, ממש יפה. רואים בהחלט שיש לך כישרון ציור. אנשים שאין להם ניסיון בציור, או שהכישרון שלהם הוא מועט, עדיין יכולים להגיע לסדנה ולעבור את התהליכים האלה? כמובן, והכישרון לציור לא קשור פה לשום דבר, כי בעצם כל אחד שמתחיל לשים את הקו הנוירוגרפי על הדף, הוא נותן ביטוי בצורה מאוד אינדיבידואלית לעולם הפנימי שלו בכל הרמות של התודעה. אז אין צורך לדעת לצייר, זה לא קשור לטכניקת הציור, הדבר היחיד זה צריך פתיחות לב ורצון להטיב עם עצמך, כלומר לעבור איזשהו תהליך עמוק, שהתהליך הוא לפעמים יהיה גם מלווה בהתנגדות, שתבוא לידי ביטוי בכמה רמות, לפעמים תחושתית, לפעמים מחשבתית, אבל בגלל שהטכניקה בנויה גם להתמודדויות עם ההתנגדויות ועם רגשות לא נעימים, אתה עושה איזושהי מדיטציה וטרנספורמציה להתנגדויות האלה תוך כדי הציור, וזה בעצם התרגיל הקצר שאני אראה בסוף הסשן הזה. אני אראה איך אנחנו יכולים בעזרת מתודה מאוד פשוטה להתגבר על התחושת חרדתיות ופחד ואיזושהי תחושה לא נעימה שיכולה להיווצר מאיזושהי סיטואציה בחיים, ואנחנו צריכים כרגע להתמודד איתה. כן, נפלא. השיטה הזאת טובה לכל בעיה? שמענו קודם שיוסי מורגנשטיין מטפל באנשים עם מחלות סופניות, סרטן ודברים כאלה. זה רלוונטי גם בשיטה הזאת? כן, השיטה היא אוניברסלית. יש מאות אלגוריתמים. בעצם השיטה, הבסיס, העקרונות הם אותו דבר, אבל
אופן הציור וסוג הציור משתנה בהתאם לסיטואציה. כלומר, אני יכולה ללכת לטפל בבעיה, אני יכולה לאמן כדי להתרחב ולהתפתח. אני יכולה לקחת אלגוריתם שהנושא, אפשר לבחור כל נושא בחיים, אני יכולה לקחת אלגוריתם ולטפל נניח בבריאות שלי, ואני יכולה לחילופין לקחת ולהגיד אני רוצה לקנות בית, אז אני עושה לי עכשיו לוח חזון לבית. כאילו השיטה באמת אוניברסלית, היא מטפלת בכל בעיה אפשרית, וברגע שגם הבעיות כביכול נפתרות, והן נפתרות, אפשר לעבור לשלב של ההתפתחות והצמיחה. כי בעצם גם האמונה שלי וגם האמונה של מי שפיתח את זה, פאבל, הבעיות הן לא בעיות, הן אתגרים שבאים להעביר אותנו דרך בהתפתחות שלנו כדי לצמוח, להיזכר ולגדול למהות האמיתית שלנו. ופה טכניקת הנוירוגרפיקה היא בעצם לוקחת את הצד המדעי ואת הצד האומנותי, מחברת אותם ביחד, ודרך הקו הנוירוגרפי, הפיתולים וכל החיבורים, התודעה שלנו תוך כדי הציור המדיטטיבי מוצאת את הפתרון. זאת אומרת, אנחנו נזכרים באמת מהמידע הקולקטיבי, מכל האנרגיה והידע שטמון בתוך היקום שלנו, הידע האנרגטי, נזכרים ומוצאים את הפתרון לאתגר, וגם עוברים תהליך לימודי שמפתח אותנו בעצם. נפלא, אני רואה אותך מדברת על זה בכזאת התרגשות ואהבה, שזה כיף לראות. אני חייב להגיד שעברתי סדנה כזאת קצרה, וזה נפלא, ואני ממליץ בחום. אז אנחנו עוברים עכשיו כן, לאינטראקציה, ומציעים ליוסי ולמור, אם יש לכם שאלות לשאול את אלנה. לי יש שתי שאלות. שאלה אחת, אלנה, את מדברת על קווים נוירונליים, אני לא מבין מה זה, אם את יכולה להסביר. נוירונים אני יודע, אבל מה זה קו נוירוני? ושאלה שנייה, האם לשיטה יש נזקים, או האם יש מקרים שאתם לא, שיש לכם הוראות לא לעשות את הטיפול, או נזקים, כמו כל אור תמיד יש חושך. אז ברשותך אני יענה קודם כל על השאלה השנייה, ואז ידגים מה זה קו נוירוגרפי. תודה. אז אם עובדים לפי הכללים של פאבל פיסקרוב ושל האוניברסיטה שלו, באמת שלא אמורים להיות נזקים, אם הולכים ממש ממש לפי הסדר ולפי העקרונות שהוא בנה, שזה לא פשוט בכלל. זה אחד. שתיים, מי שמעביר את התהליך הריפוי, הוא צריך להיות בעל היכולת להכיל את הפצע של המטופל שלו. כלומר, כל בן אדם, ופאבל פיסקרוב מדבר על זה המון המון המון, על האחריות של המטפל, על האחריות של המאמן. בגלל זה השיטה היא ממש שיטה רכה, ויש בה את היכולת להכיל הכל, אבל המטפל או המאמן צריך להיות עם מחשבה בראש שהוא האחראי, הוא צריך ממש ללכת צעד צעד, לא לרוץ עם זה, ממש צעד צעד לאט לאט לצבור את הניסיון שלו, וגם את היכולת שלו להכיל לפעמים את הפצעים של האנשים, כי פצע מגליד הוא לפעמים לוקח לו זמן להירפא מאוד הרבה, וצריך להיות שם בשביל זה ולהכיל את זה. אז זה ככה ההסתייגות, יכולת ההכלה של המטפל או המאמן. ומקווה שעניתי לשאלתך, ולגבי ההדגמה, אני אשמח כזה להראות פה על הדף, הכנתי. אז קו נוירוגרפי, ההגדרה שלו, שזה קו הולך לא לכיוון שהמוח לוקח אותו, וזה קו אקראי,
הוא לא חוזר על עצמו, כן? הוא כמו הקשרים הנוירונליים אצלנו במוח, שאין להם באמת מסלול מדויק, מחודד. אז זה בערך הקו הנוירוגרפי. עכשיו, אם מישהו רוצה בבית להתאמן ממש מה זה קו הנוירוגרפי, אז יש תרגיל קצר שאפשר לעשות. למשל, תדמיינו שזה רגע מטבע, כן? כל אחד יכול לקחת מטבע, ופשוט להתחיל להוביל את המטבע הזה במרחב של הדף, מבלי לנסות לשלוט בתנועה של המטבע, אלא פשוט לזרום איתו. ואז להרגיש מה זה בעצם הקו הנוירוגרפי. אוקיי? אז זה ככה בגדול על ההגדרה של הקו הנוירוגרפי. תודה תודה רבה רבה, לך, תודה רבה אלנה. מרתק. כן, בהחלט מרתק. מור, יש לך איזו שאלה ממש קצרה ותשובה קצרה? אנחנו בעיקרון... אני מקווה, תגידי, קודם כל אמרת שבטיפול הזה את לוקחת אחריות אישית על התהליך. מה זה גובה ממך? זמן. צריך לא למהר, לאט לאט. אפילו אם קבעתי 1.5 שעות, אני אתן 2 ו2.5 שעות, אם אני רואה שזה מה שהמרחב מבקש. תודה. טוב, תודה רבה, זה באמת מאוד מעניין. עמדתם בזמן, במסגרת השאלה הקצרה והתשובה הקצרה. אז שוב, תודה רבה לדוקטור אלנה רגוזין על שנתן לנו חשיפה לשיטה נפלאה וחדשנית. ואנחנו עוברים למור ליברמן, שדיברה על ריפוי בצלילים, לקטע של השאלות. אז דיברת על זה בעצם שיש לך מכשיר שהוא מאבחן את המטופל, ואז אפשר בעצם לרפא. איזה אבחונים עושים? זה מאבחנים כל דבר, דברים ספציפיים? מה היתרונות של השיטה? תראה, בעיקרון, המכשירים האלה, יש 3 ארצות שבונים את המכשירים האלה, זה בדרך כלל נוצר בגרמניה, בשוויץ וברוסיה, ששם יש יותר מדענים, שמתעסקים עם מה שנקרא הביו-רזוננס, הרזוננס, ההדהוד של הגוף החי, אוקיי? ומתוך תודה. כך באמת מייצרים את המכונות האלה שיודעים להבחן וגם לטפל. אני מכירה הרבה מטפלים שמשתמשים בזה, אני פשוט מטפלת בשיטות נוספות שהן יותר מהירות לי מבחינת הטיפול, אבל מבחינת האבחון אני מאוד מאוד אוהבת אותם, הם נותנים לי דברים שאני לא יכולה לראות בבדיקות הדם, כמו גיל ביולוגי, כמו רמת החומציות בדם, כמו איזה ויטמינים ומינרלים נספגים או לא נספגים, האם יש לי רגישויות למזון, איזה מיקרוביום שלילי יש לי, איפה הוא נמצא ובכמה אחוזים, אם יש לי כבד שומני ברמה שעדיין מערכת הרפואה הקונבנציונלית עוד לא שווה לה לבדוק את זה, ועוד ועוד, וכמובן סרטן ברמה 0, שזה השלב הכי נכון למעשה להתחיל לטפל בסרטן, גם מבחינת הטיפול המונע וגם מבחינת הטיפול הקונבנציונלי, כדי לא להזיק לגוף למעשה. אז אני אישית מאוד אוהבת את המכונה הזאת, ומציעה הרבה מבצעים איתי, רק בשביל שבאמת אנשים יבואו לעשות אותה כמו בדיקות דם, כי זה מבחינתי בדיקה שבאמת צריכה אפילו להיות בשוות ערך לבדיקת דם מקיפה ומלאה. יפה, מעניין מאוד. אני יודע שהנושא הזה מאוד חם ומתפשט, אני שומע עליו הרבה. נניח שעשינו איזשהו אבחון וקיבלנו איזו הבחנה מסוימת, נניח כמו שאמרת שהכבד שומני, מה עושים בטיפול? פשוט שומעים תדרים, שומעים מוזיקה מסוימת? אז זהו, כפי שהבנת, אני נטורופטית, ואני מתמחה גם בתדרים וגם בתודעה, וכשאני מדברת על תודעה, אני מדברת באמת על סוגסטיות ועל תרפיית הממדים שלוקחת ומפרקת כמו דומה ל-NLP, את התחושות, הרגשות ואת כל מה שיש שם באמונות שנמצאות בתת המודע. אז מבחינת טיפול, אני עושה טיפולים שהם אחרים, מבחינת האבחון, באמת אני אוהבת כן להבחן עם מכונת התדרים, היא נותנת לי את המענה או את הצורך של הבן אדם כרגע לתת לו טיפול מסוים, ואז אני בודקת, אם מדובר על משהו מטאבולי, אני אעבוד עליו נטורופטית, אם מדובר על משהו שהוא נפשי רגשי, אז אני אעבוד דרך טיפול תודעתי,
לכך או אחרת, אני תמיד אוהבת לשלב את הטיפול של התדרים, היות וזה עולם ומלואו, אני כן נותנת אחריות אישית לבן אדם, כי החומר שלי נמצא בכל מקום. יש לי פודקאסטים, יש לי כל מיני דברים, לכו תקראו, יש לי אחר כך מי שרוצה להמשיך, יש לי קורסים דיגיטליים, זאת אומרת, אני לא משקיעה זמן בקליניקה על הנושא של ריפוי בצלילים, אני חושבת שכל בן אדם יכול לעשות את זה לעצמו, עם סולפז'ה, וזה מדהים, וזה מספיק עושה את העבודה, כי במקביל אני עושה את העבודה כמו שאמרתי, עם עוד כלים פשוט. יפה מאוד, אני חושב שזאת הדרך הנכונה לטפל, בעצם להביא את כולך, את כל מה שלמדת, המטפל יכול להשתמש בכל הכלים שיש לו, כדי לעזור כמה שיותר למטופל, אז באמת כל הכבוד. הזכרת טלקינזיס, זה ממש מסקרן, קודם כל אולי תסביר לאנשים מה זה, ובאמת איך זה מגיע, מה קורה שמגיעים בטיפול לדבר כזה, או בבקשה תסבירי. אוקיי, אז טלקינזיס זה באמת היכולת שלנו לפתח את המוח למצב כזה שאנחנו ממש מחוברים לחוסר זמן ומרחב, ויכולים לדעת את העתיד דרך, זאת אומרת זה לפתח את העל מודע שלנו. בעצם דוקטור רוברט מונרו הצליח לפתח במלחמת העולם השנייה את הצבא של לוחמים טלקינטיים, וזה על ידי התדרים הבינאריים. היות והתדרים הבינאריים עובדים על האיכויות של המוח שלנו, על תדרי המוח שלנו, אז אנחנו יכולים לייצר איתם כל מיני דברים, כמו שאמרתי, זיכרון, חיוניות, מערכת חיסון חזקה, הילחמות בסרטן, שינה עמוקה, או אפילו עד למצב של טלקינזיס. אני מכיר זה לא משהו טלקינזיס. בוא נגיד ככה רגע, זה לא משהו שהייתי ממליצה לעשות לבד. כן, יש לרוברט מונרו בית ספר באינטרנט, עם קורסים משלו, אפשר לעשות את זה למי שבא לו לפתח את עצמו. אני אישית לא הגעתי לשם, לא רואה בזה צורך. טלקינזית, לפי מה שאני מכיר, זה הנאה של גופים בכוח המחשבה. אז את מדברת בעצם גם הנאה של, בעצם בגוף שלנו כדי לרפא. גם וגם לצפות מה קורה אצל היריב, לדעת, זה סוג של להתחבר. למה אנחנו מסוגלים להזיז חפצים? כי אנחנו בעצם שוללים זמן ומרחב וחומר, אוקיי? אז בטלקינזיס אני מסוגל להתחבר, כמו שקרא לזה מקודם יוסי, אנחנו מסוגלים להתחבר למקור וליצור שם המון דברים שונים לטובתנו, או לא לטובתנו, זה מאוד תלוי מי משתמש בזה. בסדר, טוב, תודה רבה. ואנחנו פותחים את הסשן הזה גם לשאלות. אלנה ויוסי, יש לכם שאלות למור? יש לי שאלה אחת כזאת קשורה ולא קשורה, אבל אולי בגלל שאת מטפלת בתדרים את יודעת לענות לי. כאשר אני שומעת טוב שמעני, אז יש לי הרגשה נורא נורא חזקה של משהו כזה, כאילו אני זוכרת משהו עם הטוב הזה. יש לך הסבר להרגשה שנוצרת לי? מאיפה היא נוצרת לי? קודם כל אני משערת שיש שם עבודה איתו גם מגלגולים קודמים, הגיוני לי, אם יש שם משהו שאת זוכרת, אבל הטוף בעצם יוצר לי רזוננס מאוד מאוד נמוך, רזוננס חזק ונמוך, והרזוננס הזה בעצם משחרר חסימות ברמה מאוד מאוד חזקה, מאוד טובה, לכן אמרתי, הוא יכול, אני אישית ריפיתי את עצמי אפילו, וגם נשים נוספות, על ידי טוף, כשהיה לנו גוש בשד, אוקיי? אז כנ"ל לגבי גושים שומניים בגוף, וכנ"ל לגבי אבנים, וכל מה שהאולטרסאונד עושה, הטוף מסוגל לעשות המון דברים. אני אישית, גם מגלגולים קודמים, יודעת להשתמש בטוף, וכמו סונר, ברגע שאני מתופפת מול גוף של בן אדם, יש משהו בשמיעה שאנחנו יודעים לפתח אותה, כך שאנחנו רואים את הבן אדם כמו רנטגן, רק מהשינוי הקטנצ'יק של הצליל, מה דחוס ומה לא דחוס, אוקיי? הטוף בעבודה שמנית הוא פשוט אחד הדברים, שמי שהיה שמני באחד הגלגולים וידע לעבוד עם טוף, באמת יש לו
אנחנו יכולים להיכנס לתטא מהדבר הזה, יש המון דברים שאנחנו יכולים לעשות על ידי תוף שמאני, הוא מדהים, העבודה איתו מדהימה ואני ממליצה בחום. כל תודה, הכבוד. תודה. אני רוצה מעניין, בבקשה מרתק. כן, יוסי, בבקשה. שאלה, הערה. כשדיברת על המכשירים, אמרת שהמכשירים האלה מטפלים, מגלים את התאי סרטן מגיל 0 נקרא לזה, ומיד אפשר להשמיד אותם. השאלה שאני שואלת אותה, וחלק מהרפואה שאני עוסק בה, האם צריך להשמיד את תאי הסרטן? מכיוון שתאי סרטן הם תווים... אני מסכימה איתך ואני מבינה מה אתה שואל, והתשובה שנייה, היא... תני לי לסיים בבקשה את השאלה. אוקיי. מכיוון שתאי סרטן הם תאים מאוד קדומים, למעשה תאי עובר הם תאי סרטן. יש נכון. להם תפקיד, עובדה שהם קיימים, ויש להם תפקיד, גם אונקולוגים היום מבינים שיש להם תפקיד במערכת סילוק הפסולת הכבדה בתוך הגוף. נכון, נכון. אז השאלה אם השיטה בנויה על זה של יוצאים למלחמה, רואים את לא, הסרטן, יוצאים לא, לא, למלחמה. לא, לא, לא. כשאני אומרת משמידים את הסרטן בשלב 0, הכוונה שלי היא באמת לתת לזה מענה נכון, בדיוק כמו שאמרת כרגע. מי שמשמיד אותו זה למעשה הרפואה הקונבנציונלית, אבל בהחלט רצוי לדעת שסרטן, לרוב זה באמת עומס של רעלנים, טפילים ופרזיטים בגוף, וכן יש מה לעשות עם זה, בעיקר בשלב 0, הרבה יותר קל, יש שם חומציות מוגברת בגוף, יש המון דברים שאנחנו יכולים לאזן, ולטפל ברמה נכונה, נאותה ומותאמת יותר. ואני מסכימה איתך ואני מבינה את הגישה. מילה להשמיד אולי לא מתאימה אם כך. כן, לא, אבל אנחנו מכירים את זה מהרפואה הקונבנציונלית, אני די נותנת את העולם הזה ואת העולם הזה, אבל כן, אני בהחלט מסכימה איתך שהמילה להשמיד צריך לדייק אותה, ובאמת לתת לה מענה אחר ולא להתבהל ממנה. כמו שכולם עושים, מסכימה לחלוטין. תודה רבה למור וגם לצוות על השאלות. אנחנו פשוט נמצאים פה במדינה שלצערנו רוצים להשמיד אותנו, ורק הבוקר אנחנו יודעים נפל טיל בנתב"ג, אז לכן השפה פה היא הרבה יותר אלימה מאשר בדרך כלל, וכדאי באמת להשתמש בשפה יותר עדינה. אז תודה מחובתנו ליוסי גם על ההערה. כמטפלים, צודק, מחובתנו צודק, כמטפלים, צודק. וזה שינוי תודעה. השפה שאנחנו מדברים. צודק, בהחלט, יוסי, אני זה מסכימה הרקע איתך של... לחלוטין. בהחלט. תודה רבה על ההערה. מור לצערנו צריכה לצאת, אז בבקשה, תודה רבה על ההשתתפות. אנחנו עוברים... אני בכל זאת אשאר קצת לשמוע את יוסי, כי הוא מאוד מאוד עניין אותי, אבל אני תכף יזוז, יוסי, אני אדבר איתך אחר כך. בשמחה. אוקיי, מצוין, יופי. אז אנחנו עוברים לקטע של השאלות של יוסי. אה, אז יוסי, קודם כל אני רק תיקון קטן, כל האירוע הזה הוא לא במסגרת המכון הבינתחומי למדע ותודעה, יעל ואני היינו מאוד פעילים שם, אבל כרגע אנחנו מחוץ למסגרת הזאת. אני מוחק את זה מהפרוטוקול. הכל בסדר. אז בעצם עשית פה תרגילים שכן, אני לא בטוח כן שהקהל הבין, אני חושב שהם היו פשוטים. מה בדיוק המטרה של התרגילים האלה? המטרה של התרגילים האלה זה בדיוק זה, למצוא דברים הכי פשוטים, כדי להבין שמה שאנחנו רואים זה לא המציאות. למשל, סיפרו לנו שיש לנו שתי עיניים, אבל זה לא החוויה שלנו. זאת אומרת, להפריד, לעשות דיסוציאציה ראשונית בין מידע שקיבלנו על ידי החינוך, למה נתנו לנו את זה? כדי שנהיה כולנו שותפים במועדון המפוקפק הזה שנקרא מועדון בני אדם, אבל זה לא החוויה שלנו, ואם אנחנו לא עושים, בוא ניקח דוגמה אחרת, אתה מסתכל עליי ואני מסתכל עליך כעת, נכון? אנחנו כן, שניים. האם, ויש לזה ביטוי בעברית, להיות פנים אל פנים, נכון? האם כן. זאת החוויה שלך כעת, שאיתי אתה פנים מול פנים? החוויה שלי היא יותר שאני צופה באיזשהו סרט. נכון, אבל את הפנים שלך אתה רואה? עכשיו אני רואה גם את הפנים שלי, כי אנחנו בזום. טוב, לא מדבר, תעזוב את אבל כשאתה מול מישהו, כשאני אתה מול לא רואה מישהו? את עצמך ואתה לא תראה את עצמך נכון. אף פעם. וזה שינוי מהותי. למעשה אנחנו מסתובבים בעולם בלי האינפורמציה שמגיעה לנו סביב הראש שלנו.
ואף פעם לא. אתה יכול להסתכל במראה שזה סיפור אחר, זה סדנה נוספת. אבל כל מיני דברים שסידרו את המוח שלנו בצורה כזאת, שאנחנו לא מכירים את האמת. ובשביל לשנות משהו, קודם אתה צריך להכיר את המציאות כפי שהיא באמת. נשמע, ונניח, כן, סליחה. לא, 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 בסדר. וזה מסובך ככה, זה צריך התנסות ישירה, אבל אמרתי, יאללה, אני לוקח את האתגר להעביר את זה גם בזום. כן, כל הכבוד. אתה בעצם מדבר על משהו שדומה למיינדפולנס, הוא קשור? לא, ממש לא. ממש לא קשור למיינדפולנס, זה לראות את המציאות. אם היינו שנינו נפגשים באותו חדר, מאותו שולחן, לא היו שני פנים באותו מפגש. אתה נותן את המרחב, ואני נותן את הפנים. בוא נגיד, אם יש לי זקן, ואם נשארו לי שארי ביצה על הזקן, אני לא רואה את זה, וזה לא מעניין אותי, אתה היית רואה את זה. זאת אומרת, זה להבין שהמציאות שלנו, איך שאנחנו בנינו אותה לא נכון, אינטרס של שליטה של אנשים מבחוץ, שנהיה כולן, ועכשיו זה מאוד בולט עם החיסונים וכולי, לשלוט בנו כבני אדם, שנהיה כמו כולם, חברים במועדון באמת היום יותר ויותר מפוקפק, של מועדון בני אדם. אבל החוויה היא שונה לגמרי, ולהסכים לקבל את החוויה, זה השינוי של הפרדיגמה. עכשיו, אתה מוצא את זה בבודהיזם, אתה מוצא את זה ביהדות, אתה מוצא את זה בתורה, אם אתה יודע לקרוא, אתה רואה שבכל מקום הם דיברו רק על זה. אבל אחר כך באו כל החינוך המנטלי, זה דברים שלא עוברים דרך המנטלי. אי אפשר להבין את הדברים האלה, אפשר לחוות. וברגע שאתה חווה, משהו מתחוות אחרת בסינפסות. ומבחינתי זה הבסיס לכל החלמה אמיתית, כי כל מחלה נובעת מקשרים שהם לא נכונים, שהם נעשו לא נכון, כדי לעוות את המציאות מתוך מטרה של שליטה, סלש אגו. מה שאתה אומר מרתק, ואנחנו מקבלים כמובן רק הצצה. מה שרציתי לשאול, אתה בעצם מדבר על זה שאנחנו הצופים בסרט, כי אני רואה את זה גם כפיזיקאי, ומדברים על זה גם שאנחנו הצופים, כן? אתה מדבר על זה או שאתה מדבר על משהו אחר? לא, אני אשאל אותך שאלה, מה הגובה שלך? בסביבות 1.77 מטר. אוקיי, זה מה שכתוב שאתה מודד, אבל בחוויה שלך אתה 1.5 מטר. כי את ה-20 סנטימטר האחרונים אתה לא רואה. אז מה אתה רוצה להגיד בזה? מה אתה רוצה להגיד? שאני אני באמת לא מטר רוצה וחצי? להגיד, לא, בחוויה שלך. בוא ניקח עוד דוגמה, תעשה ככה. אוקיי. מה אני עושה? אתה עושה אותו דבר, לא? לא, מה אני עושה? תאר לי מה אני עושה. אתה מושך את האוזניים קצת הצידה. אוקיי, ומה יש לי בין שני האוזניים? יש לך ראש? אוקיי, תמשיך לעשות את זה. בחוויה שלך טוב. כעת, מה אתה עושה? אוקיי, בחוויה שלי אתה צודק, אני לא רואה ראש, אני בעצם חכה את הראש, מה עם האוזניים? אתה לא רואה אוזניים. אתה לא רואה מושך אוזניים. במשהו, אתה מושך במשהו שבין זה יש, אתה לא יודע מה. אז מה הטענה שלך? אין לי אוזניים, אין לי עיניים? יש לך אוזניים ויש לך עיניים, אבל החוויה שלך היא אחרת. וכל הדו-שיח זה בין איך שאתה נראה מבחוץ, שזה קשור לעולם החומר, כשאתה רואה אוזניים, אז פשוט ציירו לך ככה אוזניים, לבין החוויה האישית הפנימית שלך, שזה עולם האנרגיה, שהם עובדים הרבה פעמים ב-180 מעלות מנוגדים אחד לשני. והיכולת שלנו כבני אדם, אנחנו יכולים לאחד את זה ביחד לדבר אחד. אם לא, אנחנו בפיצול. וחלק מהסיבות למחלות זה פיצול. דברים לא זורמים, דברים נתקעים. תשמע, מה שאתה אומר מאוד מאוד עמוק, ואנחנו רק פה תואמים, אז באמת תודה רבה. בוא נפתח את הסשן גם לשאלות. אלנה אני ומור, אשמח יש שאלות? לשאול את יוסי שאלה. דיברת על הנושא של הערה, של היזכרות, כן. של כל המקומות האלה, וגם דיברת על זה שלא היית במצרים, אני כן, דרך אגב. מה אתה עושה בסדנאות שלך? זאת אומרת, מלבד התרגילים האלה שבאמת נותנים, ואני מאוד אהבתי, לבן אדם להבין שעולם החומר ועולם, זאת אומרת, עולם החומר ועולם המציאות הפנימית שלי, נקרא לזה במרכאות, הוא שונה. איך אתה נותן לאנשים להתחבר ל...
להערה, לגלגולים, האם בכלל אתם מגיעים לגלגולים? זאת אומרת, מה הלאה בשיטה שלך? אני מנסה להבין, זה מאוד מעניין אותי. א', השיטה היא לא שלי, אני לא המצאתי שום דבר, אני אספתי כל מיני דברים. יש לי לרשותי באיכות שני דברים, זה שאני מורה בשיטת פלדנקרייס, בין שאר עוונותיי, ואת התפיסה הסינית, ואת השפה הסינית. אני הרבה מלמד דרך הצ'יקונג, אני נותן לאנשים לחוות את הדברים, אנחנו מפענחים טקסטים סינים דרך השפה הסינית, שזו שפה מאוד מיוחדת, זו שפה ויזואלית, שרואים את הדברים. זה מעניין יהיה לאלנה לראות ולחשוב על זה. רואים, נניח המילה טוב, אין אותיות, צריך לצייר את המילה טוב, איך מציירים את זה? המילה פחד, אין המילה פ' ח' ד', צריך לצייר את זה. מקובץ. המילה רוחניות, כל דבר צריך לצייר. סתם תיקח דוגמה, המילה טוב, חאו, רואים אישה וילד בבית. זה טוב. אז א', זה לא טוב מוסרי, זה טוב טבעי. וברור שלאישה זה סיפור אחד, ולגבר זה סיפור אחר, ולילד לפעמים זה 30 שנות פסיכותרפיה עמוקה, ולאישה שלא יכולה להביא ילדים זה בכלל משהו אחר. זאת אומרת, יש איזה משהו אמיתי לגבי שפה. אנחנו אומרים 30%, שאר הדברים, בואו נדבר על זה. מה זה בשבילך? ואני משתמש בהרבה טקסטים מהממים, גם מהנצרות, גם מהאסלאם, גם מהיהדות, שמדברים על הדבר הזה, ולאט לאט משהו קורה, ופתאום יש איזו תפיסה אחרת שמגיעה. ומתי מגיעה ההיזכרות של הנשמה? מתי שזה מגיע, אם זה מגיע. זאת אומרת, מהתרגילים האלה אתה מגיע למצבים שאנשים נזכרים בזכרויות מגלגולים קודמים? אגב, כתבתי ספר שנקרא מסע הנשמה לגן עדן. לא שמעתי עליו. לא, סורי. לפי אני אשמח המסורת לקרוא הסינית. מאוד. כן. זאת אומרת, זה באמת, אני הבנתי ממקום מאוד מוקדם, שאם יש מישהו חולה, הרפואה בסדר, והרפואה הסינית נהדרת, והנטורופתיה וההומאופתיה, הכל פיקס, אבל אם משהו לא ישתנה בפרדיגמה, אז זה יעבור למחלה אחרת, לתפיסה אחרת. אז בסרטן קוראים לזה גרורות. יש היום גם אונקולוגים שאומרים שאין כזה דבר גרורות. זה פשוט סרטן שלא בא לפתרון, ואז הוא מצא איזה דרך אחרת. אונקולוגים כותבים על זה היום ספרים. זאת אומרת, זה באמת שינוי תפיסת החומר, להבין את האנרגיה, שרוחניות זה חלק מהאנרגיה, ולהבין שאנחנו מורכבים משני אם. אדם, עושים את זה הרבה פעמים בקבלה, שיש 3 אותיות, מחלקים את האות המרכזית לשניים. אדם זה עד ודם. עד זה צ'י, אנרגיה, ודם, חומר. זה ההרכב שלנו, ואנחנו בתרבות ששכחה את זה, בייחוד הרפואה. הרפואה שכחה את זה לגמרי. פעם זה היה אחרת, היה לי רופא ילדים שעוד היה רופא אמיתי, אז הוא חי את זה, הוא הבין את זה, היום לאט לאט חוזרים לזה. אבל אנחנו צ'י, ומה זה צ'י? אפשר רק לחוות, זה לא האנרגיה, המילה אנרגיה היא מצמצמת. התייחסתי מור? כן, תודה. טוב, אנחנו צריכים לסיים, אז תודה רבה. תודה רבה, יוסי, על הנושא המרתק והמעניין הזה. בהחלט יוצא דופן. תודה רבה לכולכם. אנחנו נסיים בתרגיל קצר שתעביר אותו אלנה, במקום מדיטציה, אז בבקשה. טוב, אז התרגיל שאני הולכת להעביר עכשיו, אפשר ליישם אותו בכל מצב שיש הרגשה טורדנית, או לפני איזשהו אתגר, או בכל מצב שרוצים רגע להיות עם בהירות מחשבתית. מפאה של עומס או איזה שהן מחשבות שמפריעות רגע להיות בפוקוס. לתרגיל קוראים 40 עיגולים. עיגול כסמל באינטרפרטציה שלנו הוא משהו שלם, בטוח, מביא את הפתרון. ארכיטיפ העיגול זה בעצם ארכיטיפ השמש, משהו עגול, הרחם, משהו שלם, משהו בטוח, משהו טוב. אז מתחילים את התרגיל.
על ידי זה שפשוט לוקחים דף נייר חלק או לא חלק, כל אחד מה שהוא בוחר, אבל עדיף חלק כדי שזה יהיה יותר מובהק ומשמעותי, ופשוט מתחילים על הדף הזה לצייר עיגולים. העיגולים יכולים להיות בכל מיני גדלים, בכל מיני צורות, בכל מיני צבעים, ממש לא משנה. לא משנה הקצב, לא משנה צורת העיגולים, הם יכולים להיות מפוזרים, הם יכולים להיות פצפונים. חשוב לספור את העיגולים, אם יש ממש עומס מחשבתי, זה עוזר להירגע. תודעתית, צורת העיגול עוזרת לתודעה שלנו להירגע ולהיות במצב שלם ובטוח יותר. ולאחר שבעצם מסיימים את 40 העיגולים, אפשר בחיתוכים של העיגולים לעשות בעצם פעולה כזאת שנקראת פעולת העיגול, ולחבר בין העיגולים. ובעצם מסביב לעיגולים אפשר גם להעביר קו נירוגרפי, ואז בחיתוכים, שזה בעצם האזורים, החיתוכים זה האזורים, האזור הזה הוא אזור שיכול להיות קצת נתפס כחד. אז ברגע שאנחנו ממלאים את הפינה החדה ומעגלים אותו, אנחנו בעצם עושים תרגיל על התודעה, שבתרגיל הזה אנחנו מעבים את הפינה החדה, מכילים, ממיסים אותה ומכילים אותה ועושים אינטגרציה לכל החלק. זאת אומרת, אנחנו לוקחים את אותו האתגר, את אותה המחשבה הלא נעימה, נותנים לה מקום חיבוק חם, ובעצם מכילים אותה. אנחנו לא בורחים ממנה, אנחנו מכילים אותה, ובעצם היא הופכת להיות מאתגר, ממשהו מפחיד, למורה ומדריך ולמשהו מלמד. ואז בעצם אזור שהוא היה אזור שנתפס לא לגמרי נעים ורך, הוא הופך להיות לאזור רך, כמו האזור הזה, והוא הופך להיות לאזור גם שלם. אז כל אחד יכול להתנסות בזה בבית, וישר לראות בתרגיל את האפקט של אותו הציור. הציור הוא לגמרי מדיטטיבי, תוך כדי הדיוקים של הקווים ושל הפינות ושל החיתוכים, כבר תוך כדי העיגול, בעצם של הפינות האלה והעיבוי של המקום הזה, אנחנו בעצם יוצרים קווים שמחברים אותנו לעצמנו, מחברים את התודעה, מקבלים פוקוסינג ואיזושהי מדיטציה פנימית, שתוך כדי המדיטציה ישר רמות החרדה יורדות, רמות הבלגן, וממש יש לנו איזה רגע פנימי כזה, שבעצם אנחנו מקבלים בו גם את השקט ואת השלווה ואת ההרמוניה. וזה בעצם מה ששיטת הנירוגרפיקה מושתתת עליה, יצירת האינטגרציה בין כל הרובד של התודעה, בין כל החיבורים והריפוי שאנחנו יוצרים לעצמנו ברגע שאנחנו עוברים דרך כל רמות התודעה והחיבור ביניהם. כמובן אחרי שמסיימים לעגל את כל הפינות אפשר להוסיף צבע, צבע בעצם מוסיף אנרגיה, את הצבע אפשר להוסיף אלנה, אנחנו פשוט צריכים מרקרים. לסיים. משפט אחרון. משפט אחרון, מוסיפים את הצבע במרקרים, מה שיכול לתת אקסטרה אנרגיה למקומות מסוימים שהיינו רוצים לקבל בהם משהו מבחוץ, מבחינה אנרגיה. טוב, תודה רבה על ההדגמה של השיטה, ופה אני רואה את הקשר ליוסי מורגלשטיין שמדבר על החוויה
את הסדנה שלך צריך לחוות ממש, ולדבר עליה זה קצת מאתגר, אבל כן. שוב, אני ממליץ בחום על הסדנה. אז תודה רבה לכל המשתתפים, לאלנה, ליוסי ולמור, שנתנו לנו הצצה באמת לנושאים מרתקים מעניינים. אנחנו פה מאמינים בתודעה, מאמינים שכולנו מחוברים, אנחנו מדברים על שינוי תודעתי, אנחנו מדברים על משהו אחר, ואני חושב שאנחנו נותנים אור, חלונות של אור, לאנשים, כן, בארץ, לאנשים ששומעים אותנו, במיוחד בתקופה האחרונה, התקופה החשוכה האחרונה, שאני מאמין שאפשר לצמוח ממנה ולהתפתח. אתה אז יודע כמה שוב, אנשים שומעים אותנו כעת? אולי יעל יודעת, אבל אני חושב שתקבל את האינפורמציה הזאת עוד רגע. מה אה, מעניין. אז, אז שוב, תודה רבה לכולכם, תודה רבה לאנשים מאחורי הקלעים, ליעל ולרחל, ואנחנו נתראה בערך עוד חודש, נעדכן בתוכנית הבאה. תודה רבה, ושיהיה תודה, לנו המשך תודה, תודה לכולם, אירוע גברת נפלא. יעל ורחל.